טבלאות שעשינו עם כמה תוספות מעניינות שנראה בטבלאות האלה. עוד מה שהבאנו והסברנו, התופעה המעניינת ש 10 השנים מתשע"ב, תשפ"ב, יסוד החשמל כנגד 10 הספירות, והספירות האחרונות, אם זה קטר חוכמה בינה ודעת, או אם זה חוכמה בינה ודעת, בכל זאת, עניין של ספירות מעניין, ולכן השנים האחרונות אמרנו שהם תשע"ט, תשפ"ב ותשפ"א שמופיעות פה הכל, הסברנו את הכל, פורים בהגבלה, מרדכי בהגבלה, הסברנו את הקשר, כל טבלאות מעניינות פה, כמובן שיש הגבלות של ישיעיהו, אליהו, משיח, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, לפי הפעמיים משיח, כל זה אפשר לראות בטבלה שעשינו על תשע"ט, אבל מה שמעניין זה שתוספת מעניינת שמופיעה עם תשפ"א והתראה, וזה מאוד מעניין שהתראה זה דילוג באופן יחסי, דילוג די קטן, ונדמה לי שבספר שמות שמופיע, בראשית שמופיע הוא הדילוג הראשון השני, בכל זאת עצם זה שיש התראה בטבלה כזאת, אז יש בזה משמעות, בייחוד שהחתם סופר מדבר על שנת תשפ"א, מהשפעות ירים אביון, ועצם זה שיש לנו פה ממש את הסכנות הגדולות שעומדות איראן, או צאצא, כלומר, יש את הפצצה אומרים, ומופיעה פה כבן עם המנאי, כל זה ראינו, כן, אפשר לראות את זה בפרוטרות בטבלות האחרונות, אבל כנראה שההתראה הזאת שמופיעה עם תשפ"א, שזה אז באמת שנה שמאשפות ירים אביון, צריך למצב קשה של ממשלה נגד התורה השמאלנית, כל זה מצבים קשים, התראה, ברור שיש לנו את איראן פה, היא מופיעה פה במים איראן, מופיע אפילו אמנאי, מאוד לא שכיח שמופיע אמנאי כמו שהוא באמת, ואמרנו מי זה אמן, יכול מסלח פה את האמונה, את התשובה, כל זה הבאנו, הבאנו שהעניין שהופעת מרדכי ופורים עם כורש גם לא פשוט, בדיוק אלו היו הגיבורים כביכול של פורים, שהביאו את ישראל לתשובה וזכינו גאולה שלמה נפחו, התקווה שגם עכשיו, שאנחנו נשים מאמין האי שלפי הרי אמנון שם שמות בארץ, התקווה שמות על השמות, השמות מלמדים איזה שמות יכולים להביא, כמו עם שם כמו אמן, אני יודע אם יכול להיות, ואמרנו שהאמנון אותיות של גורי גם היו באחמן, היו בגרמניה, היו במנגלה, לא פשוט, בכל זאת, הטבלה הזאת מאוד משמעותית, בעצם זה של הגבלות של מרדכי ופורים עם כורש, שהוא היה זה שמת אז בנה את בית המקדש, הוא שהכיר בתורה, הכיר בקדוש ברוך הוא, נתן לישראל רשות להתנחל, אפילו לבנות בית המקדש, לא פשוט. בכל זאת, הכל היה בזכות אסתר ומרדכי, כן, ראינו פה את אסתר מופיע, כל זה הבאנו קודם, אסתר המנאי, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, כל אלה, תשפ"ב, תשפ"א, תשפ"ב, גם יש דילוג די גדול ומשמעותי, כל דבר המעניין הוא שהופעת התראה מופיעה פה עם התשפ"א, ועם התראה לדברים לא פשוטים באיראן, רואים מה שקורה עכשיו, כן, רואים את הצרות, כן, הסגר, הסגר לכמעט כל הדרום שם, המסכנים הם הורים לבד, לא יכולים ללכת לעבוד, לא יכולים לעשות שום דבר, למה? בגלל שהג'יהאד תפסו את הבכיר שלנו, אי ובואו שדברים כאלה הם שגורמים לישראל כזה מצב נורא, בכל זאת, לא, זה התורה אומרת, רוצים שהכל יהיה טוב, יש דרך אחת, אנחנו לעשות תשובה, כמו שעשינו בפורים, אז שמעו לאסתר, מרדכי,
שאמרו תדעו לכם, אנחנו מצב של אמן שעושה להשמדה, להשמיד אתכם. הם שמעו, קיבלו את זה. לא כמו בשואה בגרמניה, שרבנים אמרו שזה מה שיקרה. אמרו בפירוש, כתבנו ספר שם על הקודים בשואה, כן, השואה בקודים בתורה עם פרופסור אליק, ממש. כל מה שרבנים אמרו, כן, אמרו, אתם הרפורמים מתחילים עכשיו תורה חדשה. גבלס, גמטיה, אמן של היטלר, כן, כן, הם יעשו גם תורה חדשה, להשמיד, להרוג, לעבד. נו, אז צחקו כל הגדולים, לא התייחסו עליהם. מקווה שעכשיו יהיה קצת שונה. היות ואנחנו נמצאים עכשיו כמעט באותו מצב. יותר מ-100,000 טילים, רקטות, וצצה. פשוט לא ברור, אז אם כן ההתראה היא לא פשוטה, ההתראה של איראן, איראן פעמיים, והגבלה זה משמעותי, צריך לדעת, כן, פעמי הגבלות, הרבה הגבלות לוקח שכיחות בטבלאות, יש לך איראן, איראן הגבלה, יש לך מרדכי ופורים, מה דבר כזה, אף פעם כמעט שלא ראינו. כל דבר, אסתר מופיעה, אמרנו, אמנם זאת חוק, אבל מופיעה גם, אסתר, בנישה כמובן, אמרנו כאן שבנישה היא מופיעה פה, בן ישי, אפשר לראות כן, בן ישי, היהוד המשותפת עם המנאי, אבל פשוט רואים פה את האור ואת החושך, את האור של בן ישי, של משיח, של פורים, את האורה ושמחה, אור, אבל גם חושך, או חושך של איראן, חושך של צרות גדולות, כן, לא פשוטות. בכל זאת, זה מה שצריך לדעת, מבואה בספר, מפתח לתורת הקבלה, נביא שם ואומר שהגימטריה של ישראל זה אור וחושך, או אור, או למעלה ככוכבים המהרים את העולם, או להפך, אפר, דורסים עליהם, כן, דריסות, זה אור וחושך, גימטריה ישראל, כאן יש לנו פה את האור ואת החושך, אור המשיח בן ישי כמובן, שכל יהיה בזכות התשובה, וחי פרי הבנסת שלהם, יש לו את החושך, הסכנות הגדולות של איראן, וזה מה שראינו בטבלה באמת, בצורות כל כך בריאות, את המנהיית, התקווה שנזכה לאליהו, ונזכה לישוע, כמו שישועתם הייתה לנצח, כן? מה שצריך זה כמובן אמונה, בזכות האמונה זכו ישראל ומצרים, בזכות האמונה אומרים חזר, נזכה לגאולה, הנה תשובה גם מופיעה פה. וזהו בעצם הטבלות שעשינו כבר, וראינו פה גם את, את החושך של הנגע, כן, הנגע, אבל מה נעשה שם ישראל הוא עם כשעורף, עם כשעורף. צריך להמשור בדברים לא טובים, צריך אותם כשורף להפך. בכל זאת, הטבלאות האלה בעצם שבעצם יסודה הם אחת, כן, אותו מקום כולם. ויש לנו גם, אמרנו את אסתר בהגבלה, יש לנו הרבה הגבלות אמרנו, יש לכם גם את אסתר בהגבלה, את אליהו בהגבלה, וראינו שאת ישוע בהגבלה, עוד אחי, ופורים. כן, כל זה מראה בפירוש שאנחנו נמצא מצב מאוד לא פשוט. מצב שהתחיל בעצם מתשע"ט, שזה ממש, זה תקופת הקץ, כזה לא צריך לגעות דווקא השנה של הקץ, יכול להיות שמתשע"ט התחיל תהליך של קץ, של ספירות, אמרנו הספירות העליונות, וזה מה הדרך לקץ, אבל... אבל דרך אגב זה הדרך לקס, היא רפודה עם סכנות גדולות, זה מה שיש לנו פה, טירנית המנאי, כפי שאמרנו. בכל זאת, כפי שאמרנו, עשינו את הטבלות האלה, אבל עם התוספות האלה, עם התראה, זה הדבר המשמעותי ביותר, באמת, לא פשוט. זהו. כל מה שרואים בטבלה זה התראה, התראה שיש לנו את איראן, איראן המנאי, יש לנו את הסכנות הנוראות, כן.
רק התקווה שנעשה תשובה. ושרמבה אומר, אין ישראל נגלים עליו בתשובה, ונזכה, נזכה למשיח, דוד, משיח בן יוסף, לבן ישי, ולישועה. אם כן, יתן השם באמת, אנחנו עכשיו לפני תשעה באב, תשעה באב, צריך נעשה הרבה הרבה, נביא הרבה הרבה חומר לסערנו, מגוש קטיף, או גוש קטיף, מה שמצאנו עם פרופסור ריפס, זה פשוט לא יומן, סטטיסטיקות של פחות מאחד למיליון, עם לפיד יפנה גוש, זה ההוכחה היה ממש, יסוד האמונה מתגלה שם, זה מתאים עם מה שהגמרא אומרת על תשעה באב, בכיתם בחייה של חינם כל הזה, בתשעה באב, תבכו בשביל משהו, נו, בתשעה באב, היו צריכים לבכות על גוש קטיף, רק אם כן נבלו, שאלה שתכננו את זה, אז עשו יום לפני, מי שילך ברצון יום אחרי, נו, תשעה באב שנדחה, זה גם בדיוק היום שבכוח הכריחו את הגירוש מקטיף, פשוט זה צריך להחזק את האמונה. נאמרים שגירוש ספרד שהיה ב-1492, פרדינמד, כן, ידוע הסיפור, נראה שאנחנו בלערד עשר מביאים, שאם הוא היה יודע, פרדינמד, עד כמה הוא מחזק את האמונה של היהודים בתשעה באב לגרש אותם, והיו מיד רואים פה את היד השם, אז הוא אומר, לא הייתי, אז לא היה עושה את זה. נו, את הדבר, אולי אם היו יהודים אלה בגוש קטיף, שהביאו את הגירוש, כמה הם חזקו את האמונה שזה יהוד, גם יהוד אב, זה גם היום שנשרף הבית, זה לא פשוט, כן? אם זה תשעה באב שנדחה, אולי לא היו עושים את זה, לא, כן, היו עושים עליו ביום אחר. טוב, בכל זאת, ללא ספק, גוש קטיף חיזק הרבה מאוד את האמונה, למי שהתבונן למה שקרה בדיוק ביום הזה, ולפיד. אנחנו נזבנו, ממש, עם התחברת שלמה באנגלית, הבאנו את כל הטבלאות עם ההסבר שהולך עם המדרשים, שבפירוש רמזו, שיקרו הירות ממקומן, כן, בייחה, ממש בתחילת איך אומר המדרש, למה נעקרו, למה נתלשו הירות ממקומן, לפני שלא יחזיק, זה זכר סופרים, פשוט לא נתנו כסף, למלמדי תורה, בדיוק מה שלפיד עשה, לכן הוא זה שעם שעון ביחד הביאו את הגירוש הזה, וחזל אמרו פירוש, משרב אלישיב, זה עשה למר, הביא את המדרש הזה, כל זאת, הכל מראה בעליל על השגחה העליונה, וזה רק זה שנחזק את האמונה לצרינו, גם מהצרות, כן, מהחושך, גם לומדים ורואים את יד השם, ופה בצרות שקראו לנו בתשעה באב, אמרנו שיותר מהצרות קראו, כפי שרבי לפיין זצ"ל אמר לנו, כן, בשיחות שיש היסטוריון, לא זוכר אם צרפתי אולי, מישהו שעשה מחקר מצא, בדק טוב טוב כל ההיסטוריה של היהודים, מצא יותר ממאסיה, צרות, נו, יש כמה מאוד מפורסמות, בית ראשון, בית שני, ביתר, במלחמת העולם הראשונה, פתרון הסופי שמוכיח שהיה ביום הזה, ויש יהודים מיורקשייר, צרפת, צרות היומות שהיו, ותשעה באב, גוש קטיף, זה המכבי פתי שאפשר להגיד שכל הצרות, בכל זאת, טבלאות מעניינות, מאוד חזקות, ובאמת בתקווה שאנחנו עכשיו נהיה, נקווה שנזכה באמת לפורים, נזכה באמת לחיסול שם המנהי הזה, כלומר שכל שני ישראל, אנטישמים כולם, יחסלו, יחוסלו. אם כן, טבלאות מעניינות, התקווה במשך זה קטע אמונה, נושא תשובה, ונכיר, נכיר, שרק על ידי התורה, רק על ידי התורה, נזכה באמת, בגאולה,
השלמה, הגאולה השלמה, הגאולה הרוחנית, לדעת שאנחנו באמת מצב של התראה משמיים, רואים מה, הנה אותו, אתה עוד פעם הסכם עם איראן, עוד פעם יש להם אפשרות קצת יותר, ככה למהר את הזה שלהם. כן, היסוד הוא גדול, התורה היא הבלופרינט של הבריאה, כבר לפני 800 שנה, ואחרי פרשת בראשית אפשרות לראות, מביא את הדילוגים בתורה, שעל ידם מתגלה המולד הראשון של הירח. וכשנאסה הצליחה לטייל מסביב לירח, הם עשו גם חשבון, על פי שנייה, הבדל מה שישראל ידעו מאוד בשנים, כן, הקודם זה כולם, המושיקו דבורי אומר שזה אחד מהדרכים שהתורה נלמדת, אבולאפיה, הרוקח על התורה, גם מביא אחד מהדברים שהתורה נלמדת, הבלופרינט של הבריאה, כן, הראשית ברא אלוקים בתורה שנקרא בראשית, ברא אלוקים את הזה, וידוע מפורסם, הגאון מוילנה בספר דסניותא, מה שהיה ויהיה זה בתורה, כל מה שאנחנו רואים פה זה מה שלמעשה היה בתוכנה של הבריאה, כן, חמש ספרי התורה, הם בעצם התוכנה, נו, כמו שהיום אווירון עושה, מכינים לפני זה את התוכנה, איך הוא ייסן, יש רוחה, צריך לשנות, אבל באופן כללי, כבר התוכנה כולה נמצאת בטיסה של אווירון מתל אביב לניו יורק, כן, הבן שלנו גם, אולם טייס משתמש בזה, אבל, נו, ככה זה, יש תוכנה לפני זה, והיא אומרת לו מה היא, אבל, שיש רוחות, כן, רוחות רעות, אז דברים משתנים, אבל הכל נמצא בתורה. אם כן, טבלאות חשובות, משמעותיות ביותר, וכמובן אקטואליות מאוד לימים האלה.